חברים, עוד משהו לגבי השאלה שחזרת מדי פעם לגבי אישום קנאביס. אגב, אני... היו לי כל מיני שלבים בעניין הזה. סיפרתי כמה פעמים, אני... יש לי אישור לפני אמניטה, לפני ארבע ומשהו שנים. הייתי מיישן בגלל הכאבים שהיו לי. למרות שהקנאביס לא ממש עזר לי נגד כאבים, אבל ישנתי בגלל שישנתי, כן, מיישנים. והמניטה הפסיקה לי את האישון, לא מיד, לקח כמה חודשים עד שאני החלטתי שאני רוצה להפסיק. אז פתאום... ואחר כך, אחרי שנתיים של גמילה הזאת שעשתה לי, ממש לא יכולתי לסבול, והתחלתי לעשן פה ושם עם חברים, כי רוב החברים מעשנים לצערי, ורוב האוכלוסייה בישראל זה פשוט באמת מגיפה, ואני חושב שמישהו מעוניין בזה, ולא לא לכולם זה טוב. והפסקתי לעשן, אחר כך חזרתי לעשן, אבל ברגוע כזה, אבל עדיין השפיע. השפיע לא לטובה, אני קלטתי, אז זהו, רציתי לזה, עכשיו אני הגעתי עוד פעם להחלטה, והמנית עוזרת לקיים החלטות כידוע, בעזרת השם לא רוצה להשם, לא עושה טוב לשום דבר. אני הבנתי את מה שלא הבנתי, עכשיו הבנתי את מה שלא הבנתי. אנשים חושבים שבהשפעה של קנאביס, קודם כל זה שזה משכך כאבים, אני לא רוצה להתפקח עם זה, אבל אני מכיר הרבה אנשים שמעשנים למרות שיש להם אישור לעשן בשביל שיכוך כאבים, הם טוענים כולם שזה לא עוזר להם לכאבים, אבל הם מעשנים בגלל שסם ממכר, וזה נראה להם שזה כיף גדול לעשן. ובאמת הבנתי איזושהי פואנטה בהשפעת קנאביס. כן, אנחנו גם עם חברים שהיינו מעשנים היינו מדברים על דברים רוחניים, דברי תורה למיניהם וכן הלאה, אבל זה דברים שאין בהם ממש, א', וזה לא דברים שאתה קונה אותם, שזה ממש נכנס בך. אפשר להשוות את זה ל... כן, אתה קולט איזה, שאתה מתחבר לאיזשהו תדר גבוה יותר, והמחשבות האלו שבאות בהשפעה של קנאביס הן חלפות בראש במהירות אור, ונראה לך שזה המחשבות שלך, זה לא מחשבות שלך, נותנים לך כמו ככה לילד לציץ לתוך קולנוע של מבוגרים. אבל זה לא אומר שאתה מבוגר, וזה לא אומר שהמחשבות האלו אתה רכשת אותם ותלך עם זה הלאה. מחר בבוקר, אתם מכירים את זה, לפעמים אפילו אתה משתדל לתפוס משהו בכתב, מחר בבוקר אתה לא מבין מה בכלל התלהבת אתמול, זה דברים שאין בהם ממש. ועוד משהו חשוב בהשפעה של קנאביס, אני אישית מפסיק להקפיד על תזונה. עכשיו, שאני ברוך השם תקופה כבר לא נגיעה, אני שוב פעם, אני לא יכול לאכול דברים, קודם כל אני עוד פעם אוכל פחות הרבה, ולא יכול לאכול דברים לא בריאים. בהשפעה של קנאביס, אפילו כמה ימים, אפילו עשיתי אתמול, שלשום, לפני יומיים, שלושה, עדיין אני עוד כמה ימים, אני אוכל כל מה שבא ליד, לא אכפת לי. וזה מצא ביטוי, והמניטה צריכה לעבוד יותר, זאת אומרת, היא צריכה לצאת, צריכה לנטרל את זה, צריכה לצאת שרידי התפרקות, הפסולת הזאת של האוכל הלא בריא. וקנאביס הוא מטשטש את ההרגשה הזאת של רגש באוכל. היא כביכול מטשטשת איזה חיישן כזה שהוא בודק את האוכל לפני שאתה בכלל חשב לאכול או לא, או שתוך כדי שאתה חשב לאכול או לא. מכירים את זה שלא בא לי את זה, לא, בהשפעה של המניטה יש דברים שאפילו התרגלנו לאכול אותם כל החיים, פתאום אתה לא אוכל.
כן, דברים לא בריאים מסופרים. אז שימו לב, מי שעדיין ממשיך, אני יודע שיש הרבה כאלו, גם אמניטה, גם קנאביס, ולא מקבל תוצאות טובות. אז תחשבו על זה, כי קנאביס הוא קצת מציא את הבן אדם מפה ועכשיו, ומקשר וריכוז, וקצת שלח אותו ללפלנד, כידוע. ולא רק ששולח, זה לא מקום האמיתי שלנו שם, זה כאילו התגנבנו לקלנוע כזה, אבל אין לנו אישור להיות שם, ואין צורך גם להיות שם, כי זה עולם היצירה. אני הבנתי את הקטע, זה עולם היצירה שהוא מעל עולם העשייה, ואנחנו חיים בעולם העשייה. אנחנו צריכים לא רק לחשוב ולדבר, גם לעשות. ובקנאביס יש רק לחשוב ולפעמים לדבר. וזה עולם המחשבות, עולם היצירה זה נקרא. שם הכל רעיונות בצורה של רעיונות. כן, יש שם הרבה רעיונות, אבל אין שם קרקע. מגדל פורח באוויר, משהו כזה. אז מי שלא רוצה להיות מגדל פורח באוויר ולהשתרש בקרקע עם הרגליים על האדמה, מה שנקרא. וגם העניין הזה, שימו לב על בירור תזונה נכונה. קנאביס מטשטש את העניין הזה. אם אתם לא מיישנים, אם תפסיקו ליישן מי שמיישן, אז אתם פתאום גם בהתאם ימשיך לשתנות לכם תפריט תזונה יומיומי שלכם, וזה מניב פירות כמובן, כי אי אפשר לבנות בית, שזה הגוף שלנו, אי אפשר לבנות אותו מחמרי בנייה לא ראויים, או בכלל שהם לא חמרי בנייה, זה חומרי ערס. אז תהיו זהירים, ברכה והצלחה ויום טוב.